בוקר טוב ילדים מתוקים. אז היום הכנתי לכם סרטון שהוא בעצם התפילה שלנו בבוקר, כי מה שחשוב כשאנחנו נמצאים בבית זה לשמור על שגרה. זה אומר שמה שהיינו עושים בגן לנסות לעשות גם בבית. אז בבוקר ישר שאנחנו קמים, הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות זה להתפלל. אז היום אני אתפלל, ואני שולחת לכם את זה שבכל בוקר שתרצו להתחיל את הבוקר שלכם, אז תוכלו לפתוח את הסרטון ולהתחיל להתפלל. אז אני מתחילה. מודה אני לפניך מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה. אמונתך תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב. שמע בני מוסר אביך ואל תיטוש, תורת אמך תורה תהא אמונתי, ואל שדי בעזרתי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על נטילת ידיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר יצר את האדם בחוכמה וברא בו נקבים, חלולים, גלוי וידוע לפני כיסא כבודך, שאם ייפתח אחד מהם או יסתם אחד מהם, אי אפשר להתקיים ולעמוד לפניך אפילו שעה אחת. ברוך אתה אדוני רופא כל בשר ומפליא לעשות. אלוהי נשמה שנתת בי טהורה היא, אתה בראתה יצרת, אתה נפחת בי, ואתה משמרה בקרבי, ואתה עתיד לתלה ממני ולהחזיר בי לעתיד לבוא. כל זמן שהנשמה בקרבי מודה אני לפניך אדוני אלוהי ואלוהי אבותיי, ריבון כל המעשים אדון כל הנשמות. ברוך אתה אדוני המחזיר נשמות לפגרים מתים, בנים זריזים למצוות ציצית. בנים שלובשים ציצית יעמדו ויברכו על הציצית. ברכות התורה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לעסוק בדברי תורה. והערב נא אדוני אלוהינו את דברי תורתך בפינו ובפיות עמך בית ישראל, ונהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאי כל עמך בית ישראל, כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמה. ברוך אתה אדוני המלמד תורה לעמו ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אל מלך נאמן, שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך בכל נפשך ובכל מאודך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיה מתים אתה, רב להושיע, מוריד הטל ותן ברכה על פני האדמה, ושלח רפואה שלמה לכל
חולה עמך בית ישראל, ובתוכם כל אחד יגיד בלב על מי הוא צריך להתפלל שיהיה בריא. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא, לעת נשא בחפצו כל אזי מלך שמו נקרא, ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא, והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה, והוא אחד ואין שני. להמשילו להכבירה, בלי ראשית בלי תכלית, ולא העוז והמשרה, והוא אלי וחי גואלי, וצור חבלי בצרה, והוא ניסי ומנוס לי, מנת כוסי ביום מקרא, בידו הפקיד רוחי, בתישן והעירה, ועם רוחי גבייתי אדוני לי, ולא יירא עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמרו אמן. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל, יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. שיהיה לכם יום נפלא ויום טוב, דרישת שלום, ומקווה לפגוש אתכם בקרוב.